חמישה זמרים יוצאים לאמריקה במטרה אחת, לכבוש את העולם. הם יגורו יחד בבית מפנק. הם ישירו אחד לשני. אבל יתמודדו אחד נגד השני, ראש בראש. הם ייבחנו מול בחירי תעשיית המוזיקה העולמי. הם יעברו סדנאות מול גדולי המומחים. במי יבחר רון פר, מנכ"ל חברת התקליטים האגדית גפן רקורדס. זוליאטה, אני אמרגן, אני לא צריך להרים מזוודות. תודה רבה לך. ביי, תודה. יש לך את הדיסק, אל תשכחי. וכנסי לאתר החדש. יש לך 280 סינגלים. זוכרת איך אמרנו, נכון? Hello, nice to meet you, I'm Zuliata. This is my demo, this is my business card. בלה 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 בלה. היומיים האחרונים הילד היה לי מאוד עצבני. הרגשתי את זה. בכלל, פרידה זה דבר מאוד, מאוד קשה. לקחתי הכל, תיקים מאחורה. בואי. מה תעשי לי את זה? אני לא רוצה אני להתעלף פה. לא להרים דברים כבדים. לשתות הרבה. סבבה? מה תפקיד חבר? מה בוכה? החיים שלי, אני... מה זה, אני רוצה שיהיה לך טוב. תאמין לי. יהיה טוב. את תצא עד שאני בא. אני אוהב אותך. תהיה חזקה, תעשה לי פדיחות. בלי להתחצף. בלי לריב מכות עם שי. אי אפשר להסביר את זה למי שאין לו ילדים, אי אפשר להסביר את זה. יש? סבבה. אני לא הגעתי לשדה עם סצנות ובכי ואתה יודע, ועם משפחה. אני לא כל כך קרובה למשפחה שלי. אני חיכיתי להגיע ללוס אנג'לס ולהתחיל לעבוד ולצעוד לעבר החלום שלי. קודם כל מגיע לך זכית בדיסק מתנה של ג'וליאטה. תודה, אני לא יכולה לקחת מתנות, אבל... שונא מתנות יחיה, את אומרת. קודם כל. נשמה. דון גילי, כרגיל, מתחיל עם כל הדיילות בשדה. הילה ברוקס? אה? ככה בפייסבוק, באנגלית? על השליחת חברות, על הפרנד ריקווסט. אני כולי עצבים ולחץ, ואני תכף הורג את התימני הזה. למה את כל דבר הורסת לי? קנאית. בחורה זרמה איתי בפייסבוק, ואת... היא לא זרמה איתך. זרמה איתי. אמרה לי שלא הפרד ריקווסט. אהלן. כן? וואלה, זכיתי אז. למרות שזהבה בן אמרה שאין מישהו שיכול לנצח אותה. אני אשיר כזה, אני הולך כאן לנצח, אז תגידו לה. אז תיפרד ממני שלום באנגלית. Hello, we are come. זה בסדר? אהלן, אח שלי. עשיתך איזו הפתעה קטנה, קנתי לך כרטיס
מחלקת עסקים בביזנס. לא. שתרגיש טוב בטיסה. בשעה 12:40 עלייה למטוס, אתה מוזמן להתארח בטרקלין המלך דוד, תהיה לך טיסה נעימה. תודה רבה. חברים! שמעתי יש טונה חריפה. בונה זה חריף, אני שונא חריף. המנהל שלי הפתיע אותי, נתן לי איזה... עסקים. אין. חבל על הכסף. בבקשה, תשב במושב 14D, פה. ממש לא מרגישה טוב. רוצה אדוויל? נעים מאוד, ניסים. אני הנהג שלכם. אתה מכיר את יניב פה, יניב רפאל? הוא מצלם פה סרטים כחולים. אה, אתה יודע כמה סרטים כחולים פרודקשן אני עובד איתם? אז יש לי חבר שמצלם פה, הוא הבמאי והעורך שלהם. מלא ישראלים מתעסקים בזה. כן, אה? את אביאל אתה גם מכיר, באר שבעי. איזה אביאל? אלטית, אח של מאיה. בטח. כן, הוא גם פה. מאיה עלתה איתי בכיתה. לא, נכון. חברה טובה שלי, בעלה והקבלן. כן. עזרה, לא? נכון. איך אתה מכיר את עזרה? מהמזגנים. ושאול יונה, אתה זוכר את הספר שאול יונה? בטח. אשתו עורכת דין של מע"מ. לא של מע"מ. אשתו, רודי ואשתו הראשונה? דקלה, בטח. אחות של אלון. דקלה. קוראים לה דקלה? דקלה. וואלה, הייתי מוכן להשקיע פה. תראה איזה חברים. אבזים. כבד עבד אפשר להכין פה. וואי, זה יפה. אוקיי, בוא אחריי. יפה פה, אה? משהו. אוקיי, חבר'ה, תחכו פה בינתיים, תכף מישהו יטפל בכם. אני אראה אתכם עוד מעט. רונה, זה הבריכה בממדיון. מה זה? ראית איזה מגניב? ג'קוזי, לא? לא נראה לי שזה ג'קוזי. אלון, אה. ענקי. עמוק. עמוק. זה עמוק. אמרתי לך, זה הקטע של בריכות עגולות. פעם היה חלום של... שלום חברים. אני הבמאי הבינלאומי אורי פסטר. אני אהיה המנטור ומורה הדרך שלכם, כאן ב-LA. ג'וליאטה, זוכרת אותי? יו! היא הפסטיגל. היי, זהבה. היי. דודו, איך היה? נחמד לגמרי. אני לא מאמינה. דלוקה? דלוקה. אביו? Welcome to LA. אתם תיכנסו עכשיו לווילה המפוארת הזאת. על דלתות החדרים שלכם רשום מי ישן בכל חדר. החדר האמצעי בקומה השנייה הוא המשרד שלי. אף אחד לא נכנס אליו. זהבה וג'וליאטה בחדר אחד. אביו ודלוקה. כן, דלוקו. בוא נעשה את זה לאט. דלוקו. יפה.
דודו לבד. מה הסגר? גם בפרסט קלאס, גם פה לבד. תירגעי. ואנחנו מתחילים את המסע הגדול שלכם ב-LA בדרך אל הניצחון. וולקאם. וולקאם. מה, אתה צוחק? הוא עשה לנו את החיים הכי קשים בפסטיגל. הוא ממרמר. אלוהים. תהיה יכולה לישון בסלון. תראה איזה מטבח. זה נראה כמו של מיכל נגרים כזה. לא רע, זה יופי. זה ארמון. טוב, תקשיב, מה זה המדרגות האלה? איזה כלולות הן? בואו נה, ליגה, ליגה, ליגה תעל. מה את אומרת? זה הדיוקה שלי. יש פה תארון בגדים, אני לא נתחיל לפרק, אחי. תארון בגדים מספיק גדול? כן. אני שם בחדר פה, זה, תמכרי אותם את הנעליים פה, אז את לא צריכה את כל זה. לא נורמלי. כשאתי תיכנס, זה יהיה שוק. במיוחד לאחות הזהבה. תזכרי את המילים שלי. מה את אומרת, שירן? אנחנו כרגע לא מדברות. זה שאני לא מדברת איתה זה בא ממני. אבל מסיבות אישיות שלי כמובן, שזה אין שום קשר למוזיקה. אני מקווה שבפעם הראשונה כשהיא תראה אותי, היא לא תהיה בדיוק תיתן איזה ביס באיזה סנדוויץ' או תיקח איזה שלוק מאיזשהו כוס יין או כוס מים. קודם כל. ברשותך, כן? מכיף, כפרה עליך. סבבה, כפרה. לוקה! Don't צחוק, בוא תראה, בוא. וואי, יפה. מה אתה אומר? בוא, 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 צא, בוא. אני לא מבינה למה לדודו יש מיטה זוגית ולי לא. דודו! הופה! אוקיי, אז זה גם המטוס, וזה גם הבית. לא מעניין אותי אם הוא זמר השנה. אני מסתכל על חמישה אומנים, באו להשתתף באופן שווה בתוכנית. שאין שוויון, זה קצת מוציא את השני קטן. ולא באתי לצאת פה קטן בכלל, לא. אני חושב שהם קיבלו את זה באווירה יפה, אווירה טובה. מלך צריך לגור בארמון, ורצו שעד הארמון תהיה מרכבה עם 8 צילינדרים. אבל חמוד, אה? תראי אותו, עלק חמוד. פרגני, פרגני, באהבה. לא, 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 זה לא הולך ככה עכשיו. כמו שתגיד עכשיו לא יודע, אני לא אזכיר שמות, זמרים גדולים. למה אתם קונים מכוניות פאר? מה אתה רוצה שאני אסע על סוברו? המקצפת שלי, שאני לא זזה בלעדיה. המקצפת. וזה רק האהבה היא ממשית. זה מסופר על שתי נשמות תאומות שהן שוות ומתאחדות במהלך רגרסיה הפנוטית. סיפור אמיתי. כזה מרתק שאת קוראת וקוראת, לא סתם הוא רב מקר. אתי. תודה. בהצלחה. תודה. ביי. אני נוסע ללי עם חלום במזוודה ופרפרים בבטן. לחפש קצה של חוט, למצוא לי הזדמנות, לכבוש את העולם. געגועים לבית, בלי מנגינות חזרות. עוד מעט אני עולה לבמה, הדליקו את כל האורות. רוצה לחיות בסטייל גם אם זו רק פנטזיה תודה לאל כלום לא חסר מרגיש בעננים על פסגת העולם הלוואי שזה לא ייגמר חי בלאלה לנד you going to the top אני חי בלאלה לנד me never gonna stop אני חי בלאלה לנד לאלה לה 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 לה
אתם מבינים שהגעתם לתחרות, כן? אתם יודעים, זה לא משחק ילדים, זה רציני ביותר. המשחק הזה יקרא לכם את הצורה, כן? היום בערב יש קוקטייל חגיגי, ושם אתם תפגשו גם מבחירי הקהילה הישראלית, שמאוד מתרגשת, וגם מבחירי התעשייה האמריקאים, כן? אבל רק מישהו אחד יכול לשיר היום בערב, כן? אתם צריכים להחליט ביניכם לבין עצמכם מי יהיה אותו אחד שישיר היום בערב, כן? עכשיו תראו, עוד מעט יגיע לכאן טל הרצברג, שהוא ממפיקי המוזיקה המובילים בעולם, והוא יהיה המנטור המוזיקלי שלכם, כן? תכיר. טל. הלו, נעים מאוד. צריך לתת לו כבוד גדול, כי הוא באמת שיחק אותה. אתם יודעים שהעיתונים בישראל מלאים בכתבות על אנשים שלא באמת שיחקו אותה, כן? לגמרי. אלא שהם עוסקים בזה. תדעו לכם, אלו שבאמת מצליחים, אתה לא יודע עליהם, כן? אני אגב במאי קולנוע. וברוב צניעותו של טל, אני חושב שזה כבוד מאוד מאוד גדול שאנחנו עובדים איתו. תודה רבה. אז נעים מאוד ואני שמח לפגוש את כולם. אני רוצה קצת אולי לגעת בנקודה שמבחינת רון פר, כולם בעצם פה שווים בפני החוק. המומחים שיעבדו אתכם זה אנשים מהשורה הראשונה פה, מפיקים, כותבים, אנשים שעבדו עם השמות הכי גדולים והיו להם הצלחות מאוד מאוד רציניות בתחומים שלהם. והשמיים הם הגבול מבחינת מי שבאמת ייתן תוצרת וירשים. פתאום קיבלתי כזה פלאשים ואמרתי, תתעוררי. נתן לי איזה מין זריקת כדור מרץ כזאת, תהיה לדוד התחיל לעבוד. אני יודע את גודל הכישרון של כל אחד מכם, כן? עכשיו, מה זה מוזיקה ים תיכונית? אתה תעשה משהו לטיני, אתה תעשה ראפ... רגטון. אוקיי, אתה תסביר לי מה זה. ואת עושה קולטום, כן? ואת עושה את הקשקושים האלו שאת אוהבת לשיר, את יודעת כל ה... אני לא יודע איך להגדיר את זה. היה לך שיר נוראי במופע. נוראי. איך שראיתי אותך, ידעתי שאתה הולך להגיד לי משהו. אני אקטול אותך. אבל אם את עשי דברים טובים, כן? אני אהיה המאושר באדם, כי זה יהיה בזכותי. ויחד נגיע אל חוזה הסינגל, בתקווה שאותו הסינגל יפרוץ לכם את הדרך בגדול בקהל הלטיני, קהל מוזיקת העולם, קהל הפופ המזרחי והקהל של ג'וליאטה, שזה קהל מסוים. חמוד, אתה יודע? כן, אבל... אתה מנסה להיות כאילו זה, ואתה בא לי מתוק, כאילו, לא רואה אותך רע. תשמע, ככה זה בהתחלה, כן? תשמעו. היות וחשוב שתכירו אותי ואת פועלי ואת הדברים שעשיתי, כן, אני משאיר לכם כאן את הקורות חיים שלי שתוכלו לעיין בהם כל אחד, כן? ו... כן, יש משהו שאתם עוד רוצים לומר? אני יכולה להתחיל? כן. אז מאוד חשוב לי שיהיה, לפחות לפני קוקטיילים והופעות חשובות, יהיה ספר ומאפר ש... אני לא רוצה לדבר בשם כל הקבוצה, לי אישית. אני מצטרפת. זה משהו שהוא מאוד חשוב לי, אני... הלוק, זה משהו שהוא מאוד... זה משהו שהולך איתי ביחד. תשמע, אני לא איזה ליידי גגה. אני לא מבקש עכשיו שהוא יהיה כל שעתיים. יבוא לי פעם בבוקר, פעם בלילה לפני... אני לא צוחק. צודק, מה זה? אתה רוצה את הספר פעם בבוקר ופעם בלילה? מבחינתי דודו, שמישהו אחר יעשה לך פה פן, זה פן, זה לא תספורת, כפרה, זה כולה להעמיד ארבע שערות, כמה נשאר לו? עכשיו תראו, אנחנו נפגשים בשבע בערב, ובשבע בערב אותו אחד שישיר בא אליי, אתם צריכים להחליט מי יהיה אותו אחד שישיר היום בערב, כן? לא יהיה קל. אבל... יש לי שאלה. אוי, אין לי כוח יותר, לא, לי כוח. לא, זה משהו מקצועי, אבל שהוא חשוב לי, לא, חשוב. אין לי כוח יותר. אבל זה חשוב. ג'וליאטה, אל תזה. להתראות בשבע. ביי. ביי, זהב, אתה תרגישי טוב. ביי, תודה. להתראות חבר'ה, בהצלחה. ביי. ביי. אולי זהב, תשאיר לנו היום.
יאללה, יאללה, נו. שים כבוד. יאללה, נבחר. שאלה, אתם פילים את התיק. אני לא זהבה. זהבה! תגיד לה שתכין. מה? בואי רגע! בואי תכיני, בואי, אנחנו רעבים. מה זה זה? תעמיד זה. איך? תריח לא טוב. תריחי. תגיד לי, אבל מה זה כל האוכל בריאות החרה הזה? תגיד לי, מה זה זה? זהבה! בואי, בואי תכיני דג, בואי. אני רק כמו תולעים, אחי. מורנה, לא, רציני עכשיו, מה? אין פה איזה ארוחה מפנקת שפנקו אותי, אנו, מה? אני לא מבין. מישהו רוצה קוקמבר? מורנה, ראית את המלפפון לך? פותחים את המקרר, כל מלפפון בגובה שלי. מה, זה הכל ירקות פה? מה, אתה רציני? מה, זה טופו. טופו. זה טופי. יש טופו. אתה פאק איס טופו. זהבה! טופו זה משהו שאוכלים עם איזשהו רוטב. לא יודעת, שוקולד או משהו. אני בשלנית, אז אני ככה קצת יודעת. כפרה, בואי תראי רגע. תראה הכל פה חסות, נפפון, גזרים. אתה עוד פעם רוצה להיות בטטה? מה הקשר בטטה? אפרופו בטטה, איפה ניסים? ניסים! ניסים, מה קורה? מה קורה, נשמה? שלחנו להגיד לך עוד איזה משהו. תשמע, תשמע רגע, אחי. היום יש את הקוקטייל. תשמע, אני אגיד לך את האמת, אחי. אני וג'ולטיה, אנחנו רוצים ספר, אחי. אני, יש לי ספר אישי שלי מארץ, הוא זמין לי 24 שעות. אני, אתה יודע, לא בקטע של פינוק או זה, כוכבים יש להם ספר צמוד, אז... אוי, בסדר גמור. תקשיב, שנינו זה משהו שהוא מאוד חשוב. מאוד חשוב, סך הכל כוכב גם צריך להיראות טוב. מסכים לך, 100%. היא כוכבת, צריכה כמה טאצ'י בשר, ואני... תהיה לך ברירה להפסיד, תצטרכי להפסיד. מה אתה אומר? דודו! בואו. שם מברך את זהבה על האוכל שהכינה לנו. אמן. אפשר למצוא את דודו אהרון. למה אתה צריך את דודו? אני הספר, אורי פסטר. דודו! דודו למעלה. למעלה? דודו! בוא אחי, בוא. קיבלת מתנה. מי שכר אותך? יאללה, משחק סנוקר. אורי פסטר? הוא התקשר אליי. אמר לך רק דודו ספציפית, לא אמר לך לבוא לתת פן גם לזה? לא, ככה הוא אמר. בוא רגע. בוא, הגיע הספר, בוא רגע. דודו, הספר שלך הגיע. שלי? אהלן, אחי. מה את בוכה, ג'ולייטה? מה יש לה? אוי, בוכה, לא נעים, מה? ממש לא מתאים. מה קרה? אל תכניסי את עצמך לזה עכשיו, אנחנו רק בהתחלה כפר, כאילו... תרגעי, הכל בסדר, אל תדאגי, אני פה. אל תדאגי, את לא צריכה את הספר. הכל יעבוד, הפן יעבוד. זה לא הספר, זה הפלסטר הזה שמביא לי עצבים. איך קוראים לך, קודם כל? אני פולו חנה. פולו חנה. זה כמו יאנו. My name is Mark בוחבוד. חזק. ג'יימס שוקרון. מה קורה? מה קורה? מה קורה? הכל יהיה פתיר, הכל יהיה בסדר. אל תדאגי. תהיי אופטימית, תהיי חיובית.
ובטח שלא לפקוד בגללו. מה, הוא שווה את זה? אורי, מה קורה? מדבר דודו אהרון. שומע, הגיע עכשיו לווילה, ספר, והוא אמר שהוא כאילו בא לעצב לי, רק לי את השיער. אבל אני באמת מוותר על ההנאה הזאת. אלא אם כן, אתה נותן לו באמת אישור שמי שצריך לגעת לו בשיער, אז אתה מסכים. אם לא, אז אני מוותר. מה זה הדבר הזה? עצבנית, לא, זה מישהי שעברה פה ברחוב. סתם, ג'וליאטה. אתה רוצה לדבר עם ג'וליאטה? ג'וליאטה, תהיי חיובית. איזה חיובית? אבל אדם, אני פונה עליו, אין לי זיון, אין לי כוח בשבילי. תהיי חיובית. אני רוצה לקבל את השיער שלו, ואני ביקשתי עוד לפני שהגעתי לפה, ואמרתי שזה חשוב לי, ושמים זין ועושים פה אפליות, וזה לא מקום לאפליות פה. כשאת צועקת, שומעים אותך. אם את תדברי, יבינו אותך. אתה יכול באמת לענות לבקשתי, באמת, בחור נחמד, ו... לא, באמת... טוב, תודה רבה. הוא אמר לי, תשמע, אני אדבר איתך יותר מאוחר ביחידות, אתה צריך להשתחרר מהטירוף של ג'וליאטה, והוא אמר שבסדר, הספר יכול לספר את כולנו היום. אחרי זה תדברי איתו, תקשיב, הוא יבוא לפה. לא, אני חייבת לדבר איתו. בסדר, אין בעיה, תדברי איתו ביחידות. מה זה הטירוף של ג'וליאטה? לא יודע, היא גם לא יודעת. מה, שאני אקבל אהבת רפוד יותר? אז אולי תקבלי אהבת רפוד. ג'וליאטה, בתכלס הסמכות שלו עכשיו יותר גדולה משלך. בסדר. אז יפה, אז אם את רוצה שהוא ישמע אותך... אז מה את רוצה שאני אתחנף אליו ואני אדבר אליו יפה? נשמה, את מדברת איתי עכשיו? מה הוא בכלל? עם כל הכבוד אני בגיל 15, הוא חושב שיחזור עכשיו ויעשה לי את אותם דברים, מה? תקשיבי, לא, לא נקשור, עזבי, עזבי מה שעשיתי. אבל זה כבר לא קשור אליך, זה קשור אליו, אתה מבין? בוא לא נריב. זה לא יפה. ממי, יש לנו שעה וחצי, בוא נעשה את זה, כבר נתנו לנו את האוקיי, בוא נעשה, אחר כך אנחנו נטפל בזה בינתיים. נתקלתי בהרבה מעצבי שיער שטיפלו בהרבה לקוחות VIP שהגיעו לשיער שלי, לא אהבתי ממש. חשוב לי מאוד שפה לקבל שיחת תדרוך. אני אשמח אם יהיה לך איזה שיחת וידאו מהספר האישי שלי. בסדר, בכיף, למה? הכל אומרו. עידו! דודו, אתה רואה אותנו? עידו, אתה שומע? יש פה את פול אוחנה, הספר מ-LA, שנגע בראשים ששווים מיליוני דולרים. הוא יודע כמה אתה שווה? נעים מאוד. יש לך כמה טיפים לתת לי בשביל שנוכל פחות או יותר להעמיד לו את הקוצים כמו שאתה רגיל להעמיד לו. יש את החומרים שלו אצלו. תראה, אתה איתי? להבליק את השיער כמה שיותר טוב להשתיר אותו. הכל חלק כלפי קדימה, ואז אני מעמיד לו את זה עם ה... איך שסיימנו לעשות חלק חלק הכל, את כל השיער, אנחנו פשוט מרימים את השיער, פותחים אותו, נותנים פה בצדדים נפח, רואים את הנפח בצדדים, זה מאוד מאוד חשוב לו. אוקיי. עמידים לו סוג של שפיץ כזה באמצע. גם מאחורה נפח, עידו. גם פה מאחורה להעמיד ככה, כאילו. משהו כזה. אוקיי. הטיפ הכי חשוב, תן לו לגעת בשיער שלו לבד, לפינישים של עצמו. כי לא משנה כמה אני ואתה נאהב, אנחנו רוצים שהוא יאהב, הוא הפינישים שלו הכי חשובים לו, אוקיי? טוב, אח שלי, תודה רבה על הייעוץ, ונקווה שנוכל לרצות אותו. אה? באמת יפה מאוד. בכיף.
זהבה חיימם את הגרון היום? וואלה, ממש לא. לא? זה זהבה. כן. זהבה, יש לך בית, פזמון בית והבית. והביתה. ניסים. עמותק. מי הולך להיות בקוקטייל, אתה יודע? הפתעה. בריטני ספירס תהיה. איזה בריטני. ריקי מרטין. איזה ריקי. אני את הפלאלי. בוא נה, אתה יודע שריקי מרטין. אני את הפרנקלי. אני את הפלאלי. אני את הפרנקלין, ומי עוד? פרנקלין? איך? מה צוחקת עליי? אני את מה? אני את הפרנקלין. אני את הפרנקלין. אני את הפרנקלין. אריתה. טוב, סליחה, מה אתם עכשיו כולכם עליי? אל דברו איתי. זהו, פגעתם בי. אני צריך חתן מרוקאי. יש לנו אולי חזן מרוקאי, מה אבוקסיס? הנה, אביהו, מה יש לו? אבוקסיס. אני לא מרוקאי. אם פולו חנה, ספר, יעשה לך פלו כל בוקר. חצי תוליזה, חצי, זה... האמת היא ש... לא, האמת היא שעל אביהו, כן, הייתי מוותרת על מרוקאי בשביל אביהו. אופה! נשמחת אני, איזה לימונה, זה אימא ובת ביחד על הילד הקטן הזה. זה חלום שמתגשם לעדן. למה זה? אני עדיין שלך. ואנחנו אוהבות אותך, מעריצות שלך. ניתן לך ליהנות. אוקיי, את תבחרת, מה את שרה? חיים שלי. איזה יופי. אתם נראים נהדר, זה מאוד מפתיע אותי, כן? אתם נראים קלאסית. מה לעשות? להיות נחמדים, לא לאכול עם הידיים, כן? המצב שלנו על הידיים. נדבר על זה מחר. ניתן לכם טיפ למחר, תקבעו בלילה נציג ועד, אוקיי? יאללה, בהצלחה. המגרש הזה, בבלוק הזה, זה 14,000 סקואר פיט, זה בערך דונם וחצי. היה יותר מדונם וחצי, אחי. זה יכול להיות יותר. אמרו לי שהיום טוב לקנות בנכסים. כמה היום שווה בית כזה לקנות? זה עסקה שקונים את המגרש במיליון דולר. בדרך כלל זה 100% ריטרן על ההשקעה, אני מגדיר אותו ל-670 מטר, שזה 7,000 סקואר פיט, וההשקעה של ברחוב הזה 1,200,000, אבל אתה יכול למכור אותו ב-4. אני נורא נורא מתעניין בלנדל באמריקה, ופרט ב-LA שאני נמצא פה. אני חושב שבשנים קדימה, בהיותי לא רק זמר, אני רוצה לפתח את עצמי גם בתור איש נדל"ן. גם בנדל"ן? כן. אוקיי, אמרתי לאבא שאני צריך לדבר איתו, לראות אולי שזה משהו לקנות פה. צריך לדבר. כן. יש בחור בשם יונתן שנקר, ואני מכיר אותו הרבה זמן, חבר טוב שלי, חזק בתעשייה פה, ב-LA. אני שרה בגיל 14, עשיתי פסטיגלים, עשיתי המון המון דברים. ואז הייתה איזו תקופה שכזה, הכל כזה היה מדחדך, ונעלמתי, גרתי שנה בניו יורק. Go to YouTube, תרשום אלון דה לוקו. You're gonna hear the music and tell me about it, if it's good or not. Number one in Israel in reggaeton. תמיד הוויז'ן שלי כאילו זה היה לחול. תמיד רציתי לראות עצמי ב-MTV, ואתה יודע... בלוס אנג'לס תמיד אומרים שארצות הברית היא ארץ ההזדמנויות. לוס אנג'לס, בתחום של משחק, דוגמנות, מוזיקה, זה אין יותר מקום להזדמנויות מאשר המקום הזה. היום הקטע של היבוא אישי בארץ גוזר הרבה רווחים, גם לצרכן. זאת אומרת, העניין, או, what the fuck? יואו, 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 יואו. או, שיט. או, שיט. או, שיט. או, שיט.
שיט. אתה רואה את שתי הפרארו האלה? אוקיי. This is עכשיו מהסרט החדש, For the Love of Money, שהסרט של אבא שלי. יואו, זה הפרארי הזה היה בסרט ככה וככה. הוא כולו אכפת לי אם הוא היה עכשיו בסרט. פרארי, תן את הפרארי, עזוב אותי בשקט. טוב, ומה לוקחים לסיבוב? הייתי אמור להיות באוגוסט פה בסיבוב הופעות, אבל למשל לי הופעה בקיסריה, אז דחיתי את ההופעות לשנה הזאת. זה מקום שבו גם דייביד בקאם ואשתו משתוספים, וג'ניפר אניסטון, זה מקום כזה שהוא ממש, אולי אפילו יש לי כרטיס ביקור עליי. יש לו משרד יחסי ציבור, הוא מתווך בין סלבריטי, בין חברות כמו פפסי וכאלה לפרסומות, כל מיני כאלה. הוא אמר שמצאתי חן בעיניו ואני יכולה להצליח פה, והוא יוכל לעזור לי בהרבה דברים. אה, גדול. כן. חיים שלי נושמת עמוק אל תוך הלב רוצה לשמור אותך קרוב אליי חיים שלי להגן עליך מצל של כאב היית אמיתית. הדרך להצליח בכל מקום בעולם זה להיות אמיתית. פנטסטי. תודה. אני מת עלייך. תודה. ממש, זה היה פנטסטי. תודה רבה. מלכה, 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 ידעת. יש לנו פה היום עוד זמרת. אני רוצה עם המון רעש והרבה כפיים להזמין את אתי לוי לפה עכשיו! La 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 la
מפתן ביתי אור הבוקר זרח מרחוק נשמע הד ישן ונשכח מי חיכתה לי, מי ציפתה לי מי שירה את הגה שירתה שירי לי אחותי על ימי האתמול שירי לי על הכל מפתן ביתי אור הבוקר גבר נעלמו הצלילים נעלמה אהבה מה נשאר לי מה נותר לי רק לשיר על מה ששוב לא יבוא שירי לי אחותי על ימי האתמול שירי לי על הכל שירי לי אחות שירי לי אחותי קופרמן,